עצם זה בסדר, לא אפשר. זה בסדר, זה רגע. יד פרש השמיני. עבד היה עם השמיני. כל מורי של ההן ולבון המזיק נעשו. שמיני למלין, יש חודש ניסן. שהוא כמה משכן. בואי ביום ונוטל עשר הטורס, השני את בסדר העולם. כך לכל העגל. שמה צריכים להביא עגל? להודיע שמחפה להקדש ברוך הוא על העגל זה, על מה עשו העגל שעושו. למה עד השנחים על השתי קטרות? מנגד על עגל. אז? אתה יודע מה שקורה פה? הירובים, הכבס, זה משהו אחר. לא, אתה זוכר, זה סבנג על עגל. והאן הרבויש, דוקטרה שלו. לא אמרת בויש, וכך נבחר אותו. טוב, בני יסור תדאב עליי, חיסאיזם, אור עגל, שור עגל. ויקרי עשה שציב המוישה, ויקרי כל העד ויעמדי לפני השם. ומוישה זה הדובו שציב השם. תעשו, ויהיה עליכם כבוד השם. שואלים כבר, מה זה זה הדובו שציב השם תעשו? את חשופיה כך ועשו את הדעב עליהם כי נשכה את זה בנוכל זה הדובה שציב השם תעשו העל שלך קודש העל שלך קודש זוגת שלומדים את זה שתי דברים מהפוסק הזה דבר ראשון תלוי זאת מביאים את ה That's hard, Bianca. Stay dwelling on my old Shakudish. Clearly, so we should not be able to make it. It's going to matter if I'm arguing. We left from Kapoor, from Amishkin. We don't know if we have a Kessel, we have a Zahar, we have a Zahar, the Mishkin Steichoin. Ahan, mit den Lungen und den Begrüden. Im Verwuss macht man das. So sagen wir, ja, wir lechen Kvoid Hashem. So sagen, der Schchina soll auch kommen. Wir sollen das Problem. Wo darfst du um die Schchina? Ja, wir wollen mal so gehen. So, sie kommen zum Reutiger. Größe Sachen, du. Das sucht der Altschrakudisch. Das ist Jean Kavudem. Am Schamschen, Sarab, am Rassle Kabelplatz. זה הדובה שציבה השם תעשי. תתמחסטיז, לא מטריקן, רחמו ומתיקי. חרוס תיר דמיצווה, יש כמה דייגס, יש כמה סוגס. משאף הגייס עם בלנגן למקום, בלנגן למקום. דבר שני, זה דבר על שלך קודש. פעם קיבלתי מכתב, צבוח נמן שטבח. נעת לך, תעשי, יודע, נעת לך שידך. זה נתוג שם הגנצה שימה פעפיפציק זכם, זה שם נמח שעשירם, שעצו קויסלו, פנטייר זה לא בדריק נמח, שימה פנגליש אבל למה עצב לא אוכל למנש? סייסה סכם נמח את המנש אחר, יש מוכל שם בואי שם, זה איפה זה איפה, עכשיו בואי שזה איפה שמביח מהם במיר, איפה תסום לא חש בצול, אתה לא שונה מה ש... עשיתי בשבילו. מה קרה לך?
לא התחלת לראש, זה כואב לך? עכשיו גם לא התחלת. אבל שיש לך. יש אנשים שהתפילה שלהם לוקחת להם 20 דקות, אל בשו, או בדי סגילס, זה שמדב זוג מדיעה, וזה החדוס נמתן נעדה. לנגב, בדי דאבו נעליים, אז אנחנו בלעד זוג, דור, יאללה, די סגילה, יאללה סגילה. mit ktoy zum mit aklaf un azuk tem azuk tem azuk tem azuk bakh lang gevet dam un online speter ken aber shoyn abu de check hat du de als schakel is so bzach gevein du mat sing ben gold mat gebeng zilber mat ze alles aangesteckt in geschäft da mat ze alles gemacht jetzt mal shaben זה הדובר, אשר ציר מה השם תעשו, ויקרי כל העדו ויאמדו לפני השם, דוסו את בשייך וביניאץ. אז את שיקן די ישיה הנט, זן גיט, את שיקן אבו חרים את אורך את זן, את שיקן אפו דוי וסרים את אורך את זן, אבל די יש גטון דן, סתיר, אך שחשבוי נס. אז אם זה קצת משיק את הטלגרם, זה היום זה אימייל, יו? משיק את הטלגרם, יאנה בקימטס. אין אליינטס. עוד מה ברא יצא אמפלה ונאבל. אמרו לך שאתה אמפלה מדיביסט. ושאלת בקימת יעידה טלגרמוס משיקתם קימתון. הכל מגיע לשם. קימתון, אליינטס. זה גמר דפילה. צריקים? צריקים בכיף וכפלאי. זה אדום זוג בהלסו הקודש. מאוד כנסים עליי, לא נתתי לכם לשתות השנה. זה דרג ישראל. זה לא סטרינקן היום, אבל לא חשוב, זה חוק. תודה, המדש תנחים בדיווחוף, יין ושייכה, אל טייסט. פעם ששמיני גאי דיווחוף, המדש תנחים יוד א'. סוכתה זוי. ציווה הקדוש ברוך הוא אחר מסוסון להזהיר על היין, יין ושייך על תאי שעתו בנכם. הזהר על היין. תראו מה שקרה לנויח. ואין פוסטים עצי שבס? פוסטיש? יאו, ובי מבא לך, חבר לך, חדף הגבה. שדה אצלן הגבה. כאן שטיפן גיט, יאו, שטויסטן. רב קפליצ'ן, כן? שנאמה ואכל נויח איש אדומו ואית הכרם. אז מוצא שבס? אז מוצא שבס? אז הלבך תפוסת, זה שבס יונטר. סיב היש מן היין ואיש מי גורם לוי? Is bad yain? Is high my yain? Yain maybe so old of the Cholavish of Oyman. Oh, I'm laughing. Freig the Medrish. Halloy Mishameach. Lebo Odom in Mishapko. In the other way, the Chizal. The two guys are going to meet you. In the other way, the Mishapko. Mishmach HaKigun. Is the Chizal in the other way? Hennish. weiß nicht. Das ist doch flach, wenn so lang zu machen. Das ist sicher, ne? Was weißt du? Was er macht, aber wo da, wenn ich hab, wo so ein Tag trinken kann, das ist sehr gut. Seht euch, ja, ihr sammelt, aber wenn er ist, wo psiken. Ich gehe da, schäme ich schon, sammt geleif. Läusig, was teuer, über Pikuda, wie Anchel, Ganeben, Kuchayecho, wo ich im Echo. והשיקה באויד שהיין הסת הלושן. השיקה באויד שהיין בוי יוישב בשמחה כמו שיושב בגניים. עמד, יש לי שמה. זה נכון? כמו היא תלמיד עמד יש תחימה. והה וחוסית. והה
Havele aber, gart nem bachatate, schusse chame, tive, ziefel getrinken. Chol iden da, wenn nuffel beschicke, der Tate ist samgefallen dort in dem Schick, Schickerheit. Usse le maiz, in kiemen Menschen, makken jusai, bavunen, bezreuden, zafchen, bekoiden, basroi, mit dem Nuch beschicken, chuse Schicker, der Schicker geit. Schuhe, benoia chuse, ומחלב, גד בישס עניים. שואל סנף של לומס, אכן זה שואל סלטן. חיום אומר לי, אבא, אני אשג אלך, יביא לך ולבייסכו, מכל היין שמוכם במדינה, איך לבין על הוונם. אבל לא יתאי לך, לשתיז בייס היין, שאתה אוי זה חרפה ממני. נמחו, ויאמר לי, קיין, פעם, אחת, שתיים, בכל יום, עד שאומר עובב, שיהיה זה כמו שיהיה עמא. שלא יאי לך לישטס בייסיין, הגעית נשמיע את בייסיין. חן אוסה החוסד, שאוי צלוי בכל יום, בכל לילה, עוד תגבין פנטט זה אסן, אין זה טרינקן, נעצ חונגר, שדוס, תצלנגר אופן בטרן, זה שלוב דחול ספרתי. ואחר, הוי לך לב, זה תת איזה אנגר שלוב, זה רבי גנג, כאן בזה נעשה שנשתו. זוג דמדיש ואיתה, פעם אחרס, יורד מוטו. יוצא חוסד לשיק, והולך לבייס הכנסס לתפילם, והוא שיק אחד ששויכב בשוק, ואמס המים יורדו לו, סרגן, סנאה, סלום, חוסדי, אמס המים יורדו, סרגן, סנאה, סטיצח. והבחורים והנערים, מה כנו יעשה בעבונים ובצרוירים? הם הגשטיינם, את גבורפם ושטיינם, דו זה משליך נחומר בפונו בתוך פיו. שהוא, זה החוסד, זה באמת, זה חוסד, אתה גזיין. אומר בליבה אילך, לאבא לא מגיין צטאטן. ואביאנה לכאן, זה לא להקיקתי, וזה ידע זה תאוז דימאס, וזה טרינקס תחום. ואלו, זה השיקה והחרפה שאויסה ממנה הבחורים, ואנו אורים. אילה ימון הפיו מלישטס בבייס היין לשטקר. אפשר טוב, אין צטרינקן. חן אוסו, זוג דמדש, הביא לשם, תעתקים, תיעקיק, וראי אלוי. זוג דמדש, מה אוסו, ובבזוק מוסה, דר אל תתעתי גיטון. הולך אצלה שיקו. אז חלו גבוי, אתם גבוי, ושו, אלוי, באיזה בייס, שוסו, אוי, סייחי, שוי, משתק, בוי, משתי גטרוף. אז הפיינה ברום, זוג נו. אמרו לי, בני החוסד, אבא, שזה קוסיכו, עובדים ומדגריף מהד, אז אתם זה אגבים מקרקת הבום? איך הדגריף מהד שתן האחר פשע אויסם לזה? כך אויסם לחו בי שאתו שויסם. אילה שתימון הפיך מולש שזה בבי סייאן, אף שסטוב אין זה טרינקן. אמר לי בני בחיי, אין לי טניק וגם איידן, אלה זה. יש תמה את זה. וזה זה אנטן וזה גם איידן. אוי, תתה. שם החוסד הולך לי במפח נפש. וכוי, זה הגן עדן, אין הגן עדן. אתה יודע את הסיפור של אבא בינם, ש... אבא בינם, מקימן, מקימן, נסו לאבא בינם, התלמידים, באף וייג, אומרים זה עוד שופעה שבס. אמרו לך בלגול איזו שנל שמיצן, צלפון, שנל. אתה פייר פייגן. זוג מרצי אולם הבא. אז יפרו לשנל, אונקם, מה משפעה שבס. פייר תוגה פייגת. על המקום. פייר תוגה פייגת. לאחרון זה בלגול אוכל תוגה פייגת. תמיד הרען כמנת, רב אגמוס נפש, העשו של המן, הרען כמנת צם רבי רבינם. רבי רבינם זאת, אתם ציגו זאת את גיין עם גן איידן, אבל אתם גשתלת עם גן איידן. היה בעיה, מה יעשו אותה בגן איידן? לא מפת עם גן איידן, רק זה עשנו. רבשים ביחודים, והם גם רק זה עשנו. אז השיין הם שמיצל, השמאז זה פרדלך, ונדריים זה חדימה, הנה, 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 גם צייתי גן עדן. זה היה גן עדן.
data source. Looked up the image of the Chabad guy. No, it's not going to upside down Eden. The Chabad was an Ashkimine. Look the image. יין יוצא מהגוף של בן אדם זה היוגן בו בליבו זה גטר או זה דבן של הגוף כמציק עין זה יוגן זה היועץ הזה בו מה שאין כאן התוירה והמצווה היא עוינג ושימקה בואי למה זה ובואי למה בו איך בואי למה בו שכל לא סגן סרקן זה הסגן הידו די גן איידן, אין די קצוח, אין די קצוח שלש, אין די קצוח גן איידן. השאין כנר ייד, הוא סב ליק, ליק תנר וידה, איז די גן איידן, זה שמשתה דה טרינקן, אבל כך ייד, דוס, יאים ושייך על פייס, שכוי בחלף, מוס בפולט. מה אתה צריך לזוג, אז ספינק יחסיד מפולט, אלה זוס מהייס. אבל הוא סבייס מת נשפול, נזוג תנה, יש לך חוי. הוא סבייס, פולט. Das war jeder Mahan. Das heißt, war jeder Mahan eine gefährliche Sache die Woche. Aber nur der war wie? Nur der war wie? Oh, ich dachte, das wird. ויום המוישה להן היא השדיר בהשם למה בקוי והקוי של פני כלו המקוי וידו עם ההרים. זוכתרה שקיבל שכר על שתיקוסוי. ומה השכר קיבל? שנסייח את אימוי הדיבר שנאמר לו לבד את פרשת שיא היין. דיברנו מזה את איגרס קוידיש לבלטניה איגרס סוג א' להזכיר לכל בינו איקן זה חמיין צהל בזהב הידיים צווי קינדר אוי בי, אוי בחו הם יהיו צריכים להיות המנהיגים רב זן הנקסט המויש רביינו ונקסט העם וגן הווקס יש כאן פושט הווידה Wie halten sich an dieser Masse? Also der Baratanya, der Iges HaKodesh, und der Mensch, also kann ich treffen keinen Weg in Machschuwe, Dibbe, Masse. Er kann ich treffen keinen Weg in Chochme, das Verstehen. Wir sind übrigens in der Minne. Was heißt das, der Minne? Der Minne ist das, dass du auch Chochme. Er tun ihm Chochme Lua, also wie ein kleines Kind in der Heide. Man geht im Masbet zusammen. Man stellt mir an der Yeshiva, versteht nicht kein Wort des Meretz. Man spürt kein Hezbe, es ist nur Hezbe. Aber er kann nicht Masbet sein, im Hezbe ist auch Moich, er ist nicht Masbet sein. Es ist ein Mann, wenn er nur Hezbe. Das bedeutet, man geht trotzdem nach Hoch, man geht an von der Minna. Sog dir bei der Tanja, die Asuge, mit die Tanik, was ein Mensch hat, in die Minuten von der Minna, ist größer mit Kol Tanig Eulam Azeh, und größer von Eulam Habu. Gefahrt mit ihm verhahn im Jain wie Scheiche Altaist. Aber der ganze Jain ist doch nur als ein Dus und Dus. Aber du als ein Mensch geht dran in Vajida Mahan, er geht dran in der Minne, dort geht dran im richtigen Ganeid, dort geht dran in den richtigen Kesche Beuer. So er steht, aber der Pirur sucht so jedes Beusches, so jedes Chet. Das ist hier ist Bösches und hier ist Chet. Nur zwei Sorten Menschen. Du ein Mensch, wo es hat, ist ein Wesen der Bösches und der Gäuß. Du darfst ein Wort von dem Kosch und zum Magen steht in Baruch Duvid und in Diva Yumen. Miyotchu hakoil, wie das steht? Kimimchu hakoil, miyotchu nesaneloch. Kimimchu hakoil, miyotchu nesaneloch. Das passt das Lettenpschat.
הכסף שנתנו לו בסמיג זה גם לא שלנו, זה הכסף שלך. זוג דה קוז'ן סמאגד נשנה דה גלט הזה בבואים של העולם. יוד חוסטאט שיוד החזוק הוא דה כוח. דה כוח ציגים גלט, נצבן גיבים גלט, זה אוכל צפנדיה זאת. מיוד חו נסענו לך, אפילו דה כוח ציגים, זה אוכל שמעת, זה אלץ, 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 אלץ. זה סתאמן שדה הית, אז יהיה את הזכה, אז בואי כלומר. אז מילה שם את הזכה גם צצד, הוא סייס יוז בואי שס, אז זה דביעות הנטי, גם זה הציצי גם מנפזי חפס, אז הוא מתבייש עם זה. מה זה ירס חט? ירס חט זה פשעת, אלס זה מנס. יכול למען הוזן, יכול למען פרנוס, יכול למען קינדה, יכול למען דלדמס, זה מנס. יד, אנחנו זוכרים, אני הייתי גם לבוין שלהם דוב, אבל תומר חלמה חזוי, את ממה חזוי, תומר חלמה חזוי, וחזוי, מדם זוכר אתם דורך כמעט, צריכים להסתדר איתו, זה ירס חט. זוכר, אוכל, אוכל מה זה רגע, זוכר, זה צריכים צדיקים לדבר, מה לחיפתון. עובדוס זה ירס בוישס, עובדוס זה ירס חט. וטוליז, וזוי דמנש קיק דוח מבוין שלהם, איז אלס מבוין שלהם, רות גונש פזיח, איז פיידס מוס, פלט נען הגדן, זה נען מפזיח, שם תזוך דוח. ירס חט אסטאץ, הפקט, איז אלס מיינס. יצ, אתה לא מויר, זה מה החט, ותומר מה החט, את מנס... Het zich doet, het brengt hem de doos, het is de volgende, het is de verder, de spelende koe. Het maakt niet kan gaan toe, dat zou ook niet. Maar het interesseert, meint hij, wie zo'n de liefde is gier, meint hij. We zo'n, ah, Tanya, ik denk dat ze besuchen die wacht, ah, Tanya. Tanya zoekt, is, is het sfeers. יש זה זה מכיר חכמה בן הדס חסד גביר תפסנס חוד מלכס זה הכל משל אדם בנוי מזה המוח שלו יש את החכמה בן הדס חכך הגוף שלו זה המידס וכל דבר וזה המן שמח מחת מיד המידס חסד גביר פודם תפס נצוח הדוי אלסס מיד המידס נו דמדו מחשוב הדיבר מעשה Was er macht schon wieder Maß? Was ist der Levisch? So wie ein Levisch. Jetzt gehe ich mit der schwarzen Bäckchen. Und der Schieber kann gehen mit der weißen Bäckchen. Man macht noch röte Bäckchen. Ein Levisch hat etwas zu tun mit dem Mensch. Hat nicht zu tun mit dem Mensch. Und ich sage, no, das Petit ist so. So hat sich nicht im Scheiß und wir können es tauschen. Sogt er, der macht schon wieder von einem Mensch. Kann ein Mensch tauschen. Aber viele der Guff Udam sind hat sich gescheiß mit der Guff Udam. Man kann es tauschen. Le Muschel, sagt er. Ich habe jene mal so gefahnt, das ist auch. Wann kommt der Sinne? Der Sinne kommt von der Mitte. Ziefen, Gewirre, Ziefen, Nezuchen, Ziefen. Malchus aufkommen jetzt, von wo sie kommt. Aber es ist eine Mitte. Das ist angebacken bei ihm, fest. Aber, das meint nicht, dass ich keine Schreden zu einem Schein. Ja, was machst du, das ist geworden, ja, das ist so. Absolut. Kannst du vielleicht auch mal fahren? Verkehrt, hat um nicht viel Piloisa. Das Reden zu einem geht. Das ist noch über drei innen, wenn die kochen. Das heißt, der Levisch kann man drei in der ganzen Zeit. Das heißt, der Mensch kann Team Pilis, auch viele seine Mädels halten mich dabei. Er kann reden Sachen, auch viele seine Mädels, er kann viele trachten Sachen, wo es auch viele seine Mädels halten mich dabei, weil der Mädels, der Machschuwe, der Bemaß ist der Levisch, nicht kann Asmis von einem Mensch. Das heißt, Vayida im Ahan, sucht der Sosemes, eine gefährliche Sache gewinnt. Auch weg, Kinder. Und der Mauer hat uns zu ziehen, allein in der Mitte sahen. Zehn Gier, zehn Arzt, zehn Zwar. Wisst ihr, zwei Schleume, sucht doch auf Vayuva Avum, Lispid, Lesur, Velef Koysa, Vayukam Avum, Alpnei Möse, vielleicht wieder Hespid. Aber mir gab ein Hespid auf Sura, mein ich, was zu tun. Aber er hat verstanden, als
the hesped rav gaim mit abesel dos na va khayd fun at na tsir kommt ze gehat a kind kommt ze noch nachs noch khasen gehat na bkhavek mit mayb tu mit di zachen ze va yuk kemar vu ma ot ze mei so is ze shtuk kan spider ze va yid in tsir khas ze machn shir rum fert und haben die Zeit als ein Furt ist er weg und die ganze Studie kamen da alle Rebunen gesagt, es beiden sind eine ganze Matze und der Bus gesagt, wenn die Geister dabei muss der Anlein zusammen geöffnet dann hat er in der Junge, ich habe kein Chaos nein, ist der Anlein ist nicht aussehen da alle mal spielen und sagt, aber sie wollen dich hagen und sagt, das ist schon sehen kann ein Wort, wie geht man aus, aber sie wollen dich hagen und sagt, und dann gesagt, die alle der Mensch auf die Welt, der doch am Beginn von der Heule, halt sich mal in sich und zu verbessern, geht noch höher, noch höher, kommt auf jene Welt, ist geendet, sonst am Beginn von der Heule, es geht schon nicht weiter. Aber es ist so ein Mut, der Beschäftigung mit Sacken sein, an der Schumme, für die jene Welt los an der Heule, wieso? Die Gagwin, was man bekommt von einem Mensch, was er nicht gewähnt, und man will sehr um Gagim zu nehmen, von einem Schumme Gagim, the Gagim is the Neshume am Dexach zu dir, wo seine Gewein nun zu nehmen. Das ist der Gagim am Pitomim, שיש לך, שמיש לא נמצא. ואז באותו רגע, תולי, מה אתה עושה עם הגגים? שאלו, בודי, מה עושה עם הגגים? תום, די, נמצטח, צאמין, ותגייס, יודע, לסקיר חוד בינו, נגייס צורס פינה, נגייס תנה, מינה, נגייס ויתה, זה סייס בסטרוב גנגן, הגביס את דאגן, עבוד את השם, ותחצי גברנג, צדי, הסוג, די, נשום, רוסתיך, אונגרייץ, מתגגים, הסבקים, תראו, אוך, הסחך, עדיין, וסתך, צי גברנג, פינים. Aber Tom, das ist nicht nur die Faust darauf, sondern du schleppst darauf, denn es schon mit sich auch. Da steht zu sein, am Beginn von der Heule, ist noch hergegeben von dem auch. Das heißt, der Mensch muss gehen weiter. Das ist bei Jido im Aha. Der Mensch hat auch Koch in der Machschuwe seine zu vermachen. Das ist so, da konnte mir als dort dort. Das ist ein Pachat, ein Pachat, nur dort dort. כמו בלילה, תוציאו את המאמית הזאת, אמרו להם שתכוננו שגם היום בלילה יחייבס שכנסת על הפחד, זה כלום זה כנסת. אבל עושה עוד איזה על בגדן, דרך כאן הלטן המורך, דרך כאן דייטן בשייך ודרך כאן זה חלטן, אבל גדו את הפרש הספורי, גדו את הספרסם הזו את הפרש הספורי, גדו את הדעים של פורי, זה כזה זה אש, ושאף הביא אפילו את האש, אפילו את הזבל שלנו, זו ממלא זו מצלבו ישראל. ובהם מסדשן על המזבח. וגם צבוי דו דושאו, מה יש לזה, אנחנו יודעים מה בן כאילו. ואת כל כאב שהקדוש ברוך הוא מביא לאדם, הוא מביא את זה בשביל סיבה, לא בשביל מציאות. מה הסיבה? הסיבה שדעקו אדם יגיע לרבון שלהם. למה באמת אי אפשר להגיע לרבון שלהם בלי כאב? זה פשוט דורית. הוא ככאבים, גייסיש. חמוד גייסיש הוא כאן כאבים. ותרציז, אדם הוא כולו יש. זיך, אנוכו ממיך, אנוכו מזיך, אנוכו ממיך. אם מדף איזו צי כאבים שדהן, הסדוע אין סוף. המרחק מי יש עד אין סוף זה גם אין סוף. זה איך אתה רוצה שהיש יגיע לאין סוף. במרחק פילם יש, שבודי בסתה יש, ימונה יש. שדהן אין סוף, המרחק זה גם אין סוף. זה איך נגיע לאין סוף. אבל כשאדם יש לו כאב, שם ישמוע, כאב הכי קטן. לא, אז אני פעד, אני מצח, זה מגיע נשמיים, זה גם צדד, איך יצאת את בזנך נהדה. זה לא יהיה, זה כבר נגעוס מנש, יא? זה אומר, פעבור זה מנש, זה פליצים עוס. נעמוס בקים את הקליים פינטה לפן עין. נעמוס כאן השנדהן, עשו דו עזר עושה יש פעין. עבור נראית, נשתו כאן עין, זה לא זה גזוק, זה גזוק, זה גזוק, זה מס שפתיים, פגר, זה. אבל לא, פעבור זה מרחק, wenn mir es bisn ein is och et da wenn mir es bisn ein so is och da ein so
כדי דמנש, וכן עד הסדהן, מי זה קודם, אביס לצינה מכנזיין, בקרם לך קדם, מי שתסרו, נאמר, איך אני אסע ומה זה זה, איזה מילה דמוס, מי זה לך אין גן, אני מאמין בתוכנו. אני לא יודעת את זה מקור, פין לגנצי שמחה.